ברוכים הבאים לרשות שדות התעופה. בסרטון קצר זה נסביר על האתגרים הגדולים איתם אנו מתמודדים במערכה למזעור הרעש מהמראות ונחיתות בסביבת נמל התעופה בן גוריון ושמירה על איכות החיים לתושבים המתגוררים בקרבת הנמל. כדי להבין את שורש הבעיה יש לחזור שנים רבות לאחור. נמל התעופה בן גוריון הוקם בשנת 1936 בתקופת המנדט הבריטי. השיקול המרכזי לבחירת מיקום הנמל היה מיקומו הגיאוגרפי, בין תל אביב לירושלים. באותה תקופה, כיווני ועוצמת הרוח היוו שיקולים מרכזיים בהחלטה על תצורת המסלולים. הוחלט על מבנה משולש למסלולים כדי לאפשר נחיתות והמראות של מטוסים בכל זמן נתון, תוך בחירת המסלול האופטימלי בהתחשב בתנאי הרוח. בעוד ברחבי העולם, שדות תעופה רבים מבוססים על שני מסלולים מקבילים, מבנה המאפשר אופטימיזציה של תנועת מטוסים, הרי שמבנה משולש של מסלולי ההמראה והנחיתה בנתב"ג מגביל את היקף התנועה עקב חציית נתיבים ויוצר אתגרים מבצעיים מורכבים. תחת עובדות אלו, ובמסגרת הנחיות תמ"א 4.2, מפעילה רשות שדות התעופה את נתב"ג לפי שיקולים מבצעיים וסביבתיים כאחד. ניהול חלוקת רעש סביב נמל התעופה, ניטור רעש המטוסים ומעקב אחר חריגות מהווים שיקולים מרכזיים לחטיבת המבצעים של רשות שדות התעופה והפעלת הנמל בתוכנית תפעול אופטימלית לתנאים בשטח. חטיבת המבצעים ברשות קובעת את יישום תוכנית התפעול, קונפיגורציה בשפה מבצעית, של מערך ההמראות והנחיתות בנתב"ג על סמך מספר רב של גורמים אותם נפרט בהמשך. תוכנית התפעול המועדפת הינה דפוס תפעול נמל התעופה באופן בטיחותי, בהתחשב בנתיבי הכניסה והיציאה, תוך מזעור ההשפעה הסביבתית. מסלולי הנחיתה וההמראה בנתב"ג ממוספרים לפי כיוונם במעלות, ולפי משימת המסלול, המראה או נחיתה. מסלולים 12 ו-30, מסלולים 21 ו-3, מסלולים 8 ו-26. להלן תוכנית התפעול האפשרית להפעלת נתב"ג בהתחשב במכלול האתגרים. קונפיגורציה מספר 1, המראות מ-26, נחיתות על 12. קונפיגורציה מספר 2, המראות מ-26, נחיתות על 30. קונפיגורציה מספר 3, המראות מ-26, נחיתות על 21. קונפיגורציה מספר 4, המראות מ-30, נחיתות על 30. קונפיגורציה מספר 5, המראות מ-26, נחיתות על 26. קונפיגורציה מספר 6, המראות מ-12, נחיתות על 12. בשגרה, מערך ההמראות והנחיתות יופעל בתבנית תפעול מועדפת. תבנית התפעול המועדפת לנחיתות, מסלול 12 מועדף לנחיתות לכל סוגי המטוסים. בשעות העומס, מזג אוויר או רוחות, יופעלו גם מסלולים 21 ו-30. על מסלול 21 ינחתו מטוסים בעלי 3 מנועים או פחות. להמראות המסלול העיקרי הינו 26 ומסלול משלים 30 ובעת הצורך מסלול 12. עוצר המראות לילי בין השעות 1:40 ל-5 לרווחת תושבי האזור, 5:30 בעונת החורף. ניתן להפעיל את שדה התעופה בכל תבנית תפעול אחרת בהתקיים אחד או יותר אילוצים ומגבלות בהתאם לשיקול פקח הטיסה. להלן מגוון המגבלות והתרחישים האפשריים. מצב חירום או מצוקה במטוס, תחזוקת או שיפוץ מסלולים, תנאי מזג אוויר מקבילים כגון רוח ועננים, איש מישות מבצעית לעזרי ניווט או מערך בקרה ופיקוח, עומס תנועה אווירית בעל השלכה על הבטיחות, מצב חירום ביטחוני או בטיחותי, זמני או מתמשך, נוכחות רחפנים במרחב האווירי, שריפות באזור ותנועת מטוסי כיבוי, אירועים יוצאי דופן כגון ביקור ראשי מדינות או אירועי תרבות גדולים. מרגע המראת המטוס, ההליך לקראת נחיתת המטוס יכול להתבצע דרך מגוון נתיבי אוויר מאושרים. רשות שדות התעופה רואה את רווחת התושבים כמשימה בעלת חשיבות עליונה בניטור, בבדיקה, בשיפור. אנחנו נפגשים עם תושבים, ראשי ערים ומשרדי ממשלה כדי להנגיש את מורכבות הטיפול תוך שמירה על איכות הסביבה. נשמח מאוד אם תפנו אלינו למוקד הפניות לכל עניין ושאלה, ונעשה כמיטב יכולתנו להגיב במהירות לכל פנייה.